השקעתי בעדשה הזאת שנתיים, בניסיון להבין האם היא עובדת כמצופה ממנו. אבל למה בעצם שאני אשקיע כל כך הרבה זמן בעדשה? שימו לב שזאת לא עדשה רגילה, היא לא שקופה. זאת מכיוון שהיא לא מיועדת לטווח האור הנראה, היא מיועדת לטווח קרני הטרר. כיום, עדשות שמיועדות לטווח קרני הטרר מיוצרות בשיטה איטית, לא יעילה ומאוד יקרה, שמכבידה על חקר קרני הטרר. במקביל, אנחנו יכולים לראות שהחומרים שמיועדים ליצירת עדשות לטווח הטרהרץ יכולים להיות משומשים גם בשיטת פסת תלת מימד, שיטה מהירה, זולה ונוחה. לכן, אני רציתי לראות האם ניתן לייצר עדשות לטווח הטרהרץ בעזרת פסת תלת מימד למרות חללי האוויר שנוצרים כתוצר לוואי של פסת תלת מימד. בשביל זה הדפסתי עדשה מותאמת לטווח הטרהרץ וראיתי עם הקרניים שעוברות אותה מצליחות להתפקס. המחקר הראה באופן ברור שהעדשה מפקסת את הקרניים בצורה ברורה כפי שמצופה מהעדשה אידיאלית. כלומר, שיטת הדפסת תלת מימד יכולה להיות שיטה אלטרנטיבית זולה ונוחה לייצור קרניים בטווח הטרהרץ. אוקיי, אבל למה שבעצם נשקיע בכלל בטווח הטרהרץ? אז בעצם אנחנו לאט לאט מגלים במדע שלטווח הטרהרץ יש השלכות בכל מיני תחומים. בין אם זה לצלם חורים שחורים, להיות תחליף לקרינת ה-X המייננת, או אפילו לזהות יצירות אומנות מוסוות שנעלמו עם השנים. קרינת הטרהרץ שמה ויכולה לעזור. כך שאם נפתח את העדשות, נוכל לפתח את המחקר בטרהרץ בכללי, ובכך אנחנו נקדם תחומים כגון אסטרונומיה, רפואה, ביטחון, אומנות ועוד, ולקחת את כל עולם המדע צעד אחד. קדימה.